אפשר לקרוא שיר בשתי צורות. אחד כמו שלמדנו עם מילים ואקורדים מעליהם, ואז ממש מעל איפה שכתוב האקורד, מעל המילה, שם אנחנו מנגנים. ואפשר גם לקרוא צ'ארט. מה זה צ'ארט? רק האקורדים. זה כתוב לכם בדרך כלל בתחתית הדף, ואז רשום עם קווי תיבה רק איזה אקורדים זה לפי הקצב. כשיש לי אקורד אחד בתיבה, הוא יקבל 4 פעמות. כשיש לי שני אקורדים בתיבה, הם יקבלו חצי וחצי. D, 2 ו-A, 4. זה היה התיבה שיש בה גם D וגם A. אז זה D, 1 ו-2, A, 3 ו-4.